עוד יותר טוב. אתה מה אכפת? לא, אבל אני חושב ש... אני אגיד לך משהו, גם אני לא שואל את זה. לא אכפת לי, כועס, כועס, לא כועס, לא כועס. זה גם מה אכפת לי, למה אני כועס? בא לי, כועס ככה. או כי ככה בא לי, או כי אין פתרון, או כי זה לא מעניין. אבל אם הוא ראה... תראה, למה אני כועס? תגיד שאני כועס. למה אני כועס? ככה בא לי. למה אני כועס? למה אני כועס? אתה לא בוחר לי כועס. אתה רוצה להקשיב? כן. תגיד שאני כועס, ואז עוברת לי מחשבה, למה אתה כועס? למה שתכעס? ככה אני רוצה לכעוס, אני כועס. יש מחשבה נגדית שאומרת, למה אני כועס? דפקו אותי, גרמו לי לכעוס, עבד, לא יכול לשלוח כועס. יש מחשבה נוספת שאומרת, מה אתה רוצה בכלל? אין הבדל. אתה מבין? יש את כל המחשבות, יש את המחשבה שאומרת, למה אני כועס? יש את כל, יש את הלמה אני כועס, יש אני כועס ככה אני אלוהים אני רוצה, יש אני כועס דפקו אותי, עבד, לא יכול. יש את התשובה שאומרת, תקשיב, אין הבדל בכל מקרה, נכון, מה זה משנה, כועס, לא כועס. אתה מבין? עכשיו, בכל מקרה, אז מה התשובה שנדעתי לו? התשובה שנדעתי לו, מצד אחד תחפור בתשורש, מצד שני, אם אתה לא רוצה בשורש, תצמד לאמת ביום יום. כשאתה מתבונן על דברים, האם ההתבוננות שלי היא מדויקת כפי מה שהדברים באמת? עכשיו שגנבו לך את הכסף, אם נגיד, כמה כסף נגיד גנבו לך? נגיד מספר. נגיד, נגיד מספר. אלף דולר. נגיד שהוא גונבים לך 500 דולר, היית כועס באותה מידה? אני שואל, נגיד שהוא גונבים לך 500 דולר, היית כועס באותה מידה? לא, זה הכל פונקציה של... מה שאלתי? לא. לא. גונבים לך 10,000? כן, יותר. יותר. יפה. עכשיו, כשאתה כעסת על 1,000 דולר, כעסת ברמה מסוימת. האם הכעס היה מוצדק? אולי הוא היה צריך להתקרב יותר לטווח של ה-500? למה הוא התקרב לטווח של ה-10,000? תשובה? זה הפשע. לא, לא, תשובה. לא, אתה שואל, תשובה. זה לא תלוי בי. אני לא בחרתי באיזה זה בולים. זה לא תלוי בך. לא בחרתי בבולים. זאת שאלה. הכל, אם זה לא תלוי בך, איזה שאלה. נוצר. אתה לא מבין שאם היית בטוח שזה לא תלוי בך, לא היית שואל אותי. אין שאלה, נכון. אם אתה בטוח, זה מחויב שזה לא תלוי בך? אתה בטוח שזה לא תלוי בך? כי אם כן, אז מה אתה רוצה? אין בעיה. לא רק שואל לך. לא, יש בעיה, וככה זה לא תלוי בך. הנה, ככה זה ולא תלוי בך. לא, אבל אם אתה בטוח שאין לך... אם הוא היה בטוח במשהו, אז היית משלם איתו, כי אתה לא יכול לחשוב על ההיפוך שלו. מה שאני בעצם בא לומר, תנסה, אם אתה לא רוצה להיכנס פנימה בשאלות, תצא החוצה בשאלות. זאת אומרת, אל תשאל מי אמר, כאילו, אתה נמצא על התפר, אתה לא, אתה מפקפק בחושים. עכשיו, אני אומר לך, אתה רוצה לפקפק בחושים? תפקפק בהכל, תפקפק בשכל, תבדוק מה אני בטוח, אולי זה לא נכון. זה אני לא יכול לחשוב. אוקיי, אל תפקפק בחושים. אתה גם יכול להמשיך לפקפק בחושים, גם זה בסדר. אתה יכול גם לא לפקפק, מה שאתה רוצה. לא, זה פחות יעיל. אני אתן לך עוד אלטרנטיבה, לא, לא פחות יעיל, אולי זה טוב שזה לא יעיל. אני אומר, אבל אני אומר, תיקח, יש לך גם את האופציה, יש לך את האופציה להיכנס, יש לך את האופציה להישאר בפקפוק בחושים, יש לך את האופציה לפקפק פנימה בשכל, יש לך את האופציה להגיד, אני מאמין לשכל, מאמין לחושים, אבל אני רוצה לשאול האם הפרשנות שלי נכונה. אני מוכן לקבל את זה שאני קיים ושגונבים לי. אבל האם הפרשנות נכונה? האם הוא גונב לי מתוך רוע לב? האם אני בטוח שהוא לא יחזיר לי את זה? האם אני בטוח שאין לי? האם, ואם יקחו לי, האם באמת יקרה לי דבר רע? ואתה טוען שהשאלות האלה עצמם... השאלות האלה התחילו לקרב אותך, התחילו לקרב אותך לראות את המציאות כפי מה שהיא. כפי מה שהיא. אז בסוף תגלה, מה תגלה בסוף? בסוף תגלה שגם אין שום שאלה בכלל. אין הבדל בין, אין הבדל בשום דבר, בשום דבר אין שאלה. וגם, כן, גונבים לי. אבל למה? כי ככה אני רוצה. אז גם אין שאלה. וגם תגלה, למה גונבים לי, ולמה גונבים לי? דפקו אותי. ככה, אני אלוהים, דפקתי את עצמי, אין מה לעשות, ככה, זהו. אין פתרון, אין פתרון, גם אין שאלה. וגם תגלה את מה שעכשיו, שגם אפשר לשאול, לא לשאול, כן לשאול. הבנו?